תקופה קשה מאין כמוה עוברת על ישראל. ראשיתה, הטלטלה מבית לפני למעלה משנה, שתכליתה הייתה תוכנית הממשלה לערער את יסודות המשטר שהיה קיים כאן כמשטר דמוקרטי ליברלי מאז קום המדינה. עם כינונה פרסה הממשלה תוכנית שנועדה להחליש את המערכת השיפוטית, להחליש את הבקרה ולרכז בידיה באופן בלתי מאוזן את השליטה בשיטה כולה, במשטר, הן בכנסת שהיא ממילא בידי הרשות המבצעת, בידי הממשלה מכוח השיטה הקואליציונית, והן בבית המשפט, שהוא במציאות שלנו, במדינה נטולת חוקה, המנגנון היחיד שיכול או נועד ליצור את הבקרה והאיזון הנדרשים בכל משטר דמוקרטי. גם בימים קשים אלה של המאבק של ישראל באויב קשה, בזירה בינלאומית שאיננה אוהדת את דרך המלחמה של ישראל, להגן על צדקת דרכנו, גם בימים אלה עוסקת הממשלה בהגשמת התוכנית לשינוי המשטר. הדבר בא לידי ביטוי. היה לנו שירות ציבורי, מקצועי, בלתי תלוי, לא פוליטי. את השירות הציבורי חיסלו, פגעו בו בצורה בלתי רגילה. במקום למנות אנשי מקצוע בכל התחומים שזקוקים כיום לחיזוק, בחינוך, בבריאות, במדע, בכל מקום, בכל תחום, ממנה הממשלה היום מנסה למנות מינויים שהם פוליטיים, וזאת השאיפה גם בזירה המשפטית. תנאי בסיסי לקיומה של שיטה דמוקרטית הוא בית משפט עצמאי. בית משפט שאיננו פוליטי, שאיננו תלוי בגורמים פוליטיים. כזה בית המשפט שלנו, ועל כך הייתה גאוותנו כל השנים. במאפיין הזה מבקשת היום הממשלה לפגוע, למנות שופטים בעלי עניין פוליטי, מגמות פוליטיות, וזה למעשה הפגיעה החמורה ביותר במשטר שקם כאן. עצמאות מקצועית היא היסוד לשמירה על זכויות אדם, על הפרדת רשויות, על בקרה על רשויות הממשל, והממשלה מעוניינת להחליש את האיזון הזה ששמרנו עליו תמיד, להחליש את הבקרה על הממשל, לצמצם סמכויות בית משפט ולהגביר את כוחה לשלוט בכל תחום ובכל שדה, ובכך לגרום נזק אדיר למשטר. רבים אומרים שהם תומכים ברפורמה המשפטית. לגמרי ברור שאלה שאומרים זאת לא מבינים במה זה כרוך, אינם יודעים שהרפורמה אינה בעצם משפטית, לא נבדקו צורכי מערכת המשפט, לא נעשתה פעולה שתכליתה לבדוק מה ניתן, מה צריך לתקן מבחינה משפטית, איך אפשר לשפר ולייעל. כל הדברים האלה בכלל לא עמדו בבדיקה רצינית, חוקתית, משפטית, כנדרש. כי המגמה היא לחזק את השלטון החזק ממילא, הבלתי מבוקר, זאת הכוונה של המערכת המבצעת, הרשות המבצעת, והכנסת הנשלטת על ידה. גם בימים אלה, כשאנחנו במאבק מאוד קשה לחיים, לכלכלה, למצבם של אזרחי ישראל, אסור לשכוח שבלי הכלי המרכזי של משטר דמוקרטי ובית משפט עצמאי, לא נוכל לקיים את השאיפות האלה והמטרות האלה.